זה נגיד הפוך, אם יש לו שכל. אתה עכשיו אומר, אם היינו אומרים הפוך, מי שיש לו מספיק שכל והוא מספיק חכם. זה, תכף נחקור גם את הסדר של המילים. בוא נתחיל קודם כל מהמילים, תראו. לכאורה, היה יכול להיות כתוב ככה, והעון הוא שמי שהוא חכם, הוא יודע את ה. איך המשפט הולך? והעון הוא שמי שמספיק חכם ויש לו מספיק שכל, הוא יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות בעולם. זה מה שכתוב. עכשיו לכאורה, היה אפשר לקצר את זה ולהגיד, והעון הוא שמי שהוא חכם, הוא יודע את הקשר שיש בין, הוא יודע את הקשר שיש וכו'. עכשיו, אז מה זה הרעון הוא שמישהו מספיק חכם, יש לו מספיק שכל? כי זה לא חשוב רק שיהיה חכם. זה שתיים, חכם, מסדר, ושכל, זה כאילו זה שתי דברים, זה לא רק שהוא חכם, הוא צריך גם שיהיה לו שכל. יפה, אבל רגע, רגע, אבל... זה לא חייב להיות סימביוזה, זה לא חייב להיות... רגע, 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 חברים, בבקשה, אחד אחד, אתה עכשיו. קודם כל אמרת שמי, זאת אומרת, יש כאלה שאין להם, שמי, כאילו זה, למי? לא, תראה, לא, בוא נסביר מה זה שמי. שמישהו מספיק חכם, אחרי כתוב שמישהו חכם, לא. רוצה להגיד שמישהו מספיק חכם. למרות שלכאורה, רגע, למרות שלכאורה היה אפשר להגיד שהחכם יודע את הקשר. מה זה שמישהו חכם? תסתכלו למשהו מעניין, לכאורה. חברים, בוא נתחיל אחד, משפט. בוא רגע אחד, תשמור לך בזיכרון לנתח את המילה שמי. למה לא כתוב שהחכם? למה כתוב שמי שהוא מספיק חכם? למה כתוב שחכם? רגע, לא, אבל בוא לא ננתח את זה עכשיו. בוא ננתח עכשיו את המשמעות של המילה מספיק חכם. מה ההבדל בין שמי שהוא חכם לבין שהוא מי שהוא מספיק חכם? הוא לא צריך 100% חכם. הוא מספיק חכם, זה יכול גם 50%. גם 30%. הוא מספיק, אבל הוא לא 100%. שמעת מה אמר לך? מה? הוא אמר לך בדיוק הפוך. זה לא מי שהוא קצת חכם, אלא מי שהוא מספיק חכם. יותר, כאילו. בדיוק, זה לא מספיק שאתה... זה לא מספיק להיות חכם, זה לא מספיק חכם. זאת אומרת... בוא נגיד, מה זה הגדרה של חכם בכלל? יש נגיד משפט, אפשר להגיד שמי שהוא חכם, כמה אנשים הם מזדהים עם המשפט מי שהוא חכם? רוב האוכלוסייה, כן, ברור, אני חכם. לא, לא, אבל אתה לא מספיק חכם. אוקיי. אומרים, אם הייתי כותב, מי שהוא חכם, הוא יודע. רגע, אבל אני חכם, אבל לא יודע. לא, אבל אתה לא מספיק חכם. תלוי במה. כי אם אני אומר מישהו חכם הוא מבין, אבל מה זה, אבל אני חכם אני לא מבין. לא, לא, מישהו מספיק חכם, אתה כנראה לא מספיק חכם. אם היה כתוב מישהו קצת חכם, אז קצת. אבל מישהו, יש לרבי נחמן מונח, מישהו חכם קצת. אפילו אם אתה טיפה קצת חכם, כבר אתה צריך לעבוד לך. פה כתוב לא, מישהו מספיק חכם. כאילו לא מספיק שתהיה חכם, צריך להיות מספיק חכם. הבנתי, אוקיי. אבל שים לב, אז קודם כל המילה מספיק היא מקצינה את הדבר. כאילו לא מישהו חכם, אלא מישהו מספיק חכם, זאת אומרת שיכול להיות חכם שהוא לא מספיק חכם. אם אומרים מישהו מספיק חכם, המסר הסמוי הוא שיכול להיות חכם שהוא לא מספיק חכם. זאת אומרת שאם אומרים מספיק חכם, הכוונה חכם גדול מאוד. אבל שימו לב לזה, לא רק שאתה צריך להיות מספיק חכם, אתה גם צריך שיהיה לך מספיק שכל, כאילו אתה גם צריך להיות חכם. אתה גם צריך שיהיה לך שכל, אתה גם צריך להיות מספיק חכם, ואתה גם צריך להיות מספיק שכל. אבל זה לא אותו דבר, חכם והשכל. אז מה האמת? מה האמת? זה לא חובה. השאלה אם אתה מחייב לך. תן לי רגע לנו, מה האמת? שמיתי כותב שמישהו מספיק חכם, מישהו חכם, רגע, אני חכם. מישהו מספיק חכם, כן, אני מספיק חכם. תראה, אולי אתה מספיק חכם, אבל אין לך מספיק שכל. איך זה יכול להיות? אתה מבין שאנשים טיפשים חושבים שחכמים? כשאמר לנו מישהו, תראה, אתה חכם? כן. אתה מספיק חכם? כן. אתה מספיק חכם ויש לך שכל? אולי מספיק חכם יש לך מספיק שכל? תראה, זה כבר יכול להיות שלא. זה כאילו היה בשביל לעלות את הרף. אתה צריך להיות חכם, פלוס שכל, פלוס מספיק חכם. לא חובה שבן אדם חושב חכם. אני שמתי לב שאתה עושה פה משהו יפה. נכון, לא חובה שבן אדם... עכשיו, מה האמת? אתה תמיד רוצה כאילו להטיל ספק בבן אדם יטיל ספק בעצמו? לא, אני לא רוצה כלום. תמתין רגע אחד, סבלנות עד הסוף. תראי, מה האמת? שחכם זה מי שיש לו שכל. חכם ושכל זה אותו אחד. ומישהו לא מספיק חכם, אז הוא כמעט חכם, הוא לא חכם. ומצד האמת, לא צריך לכתוב את זה, היה אפשר להיות כתוב, ומי שהוא חכם הוא ככה וככה. אלא מה? שרוב האנשים שהם לא מספיק חכמים, חושבים שחכמים. לא נכון.
ועבורם נכתב, ועבורם נאמר, גם אם אתה חושב שאתה מספיק חכם, אבל אין לך מספיק שכל. או במילים אחרות, אתה לא חכם כמו שאתה חושב שאתה חכם. אז למה רשמת חכם אמיתי? נכון, אז למה לא רשמתי חכם אמיתי? בגלל, קודם כל, מה זה החכם האמיתי? דבר שני, אוקיי, למה לא כתבתי החכם האמיתי? כי אם הייתי כותב החכם האמיתי, אתה אומר, כן, אבל אני לא החכם האמיתי, הטקסט לא מדבר עליי, מה אתה רוצה ממני? אותו דבר, אתה יכול להגיד, אין לי מספיק שכל. מספיק, מספיק, חכם. לא מסכים איתך. אני אסביר לך למה. מצד האמת, היה אפשר לא כתוב, והחכם הגדול ביותר, או החכם האמיתי, או החכם המושלם, או מישהו חכם אבסולוטי, למה לא כתוב את זה? כי אם הייתי רוצה להרחיק, מה שאני אומר זה לא מחויב, נותן לך פרספקטיבה של. אם הייתי רוצה ליצור הפרדה, הייתי אומר, יש חכמים ויש את החכם האמיתי, רק הוא, הוא חכם האמיתי. אבל פה המטרה של הטקסט היא בעצם לקרב את זה אליך. זאת אומרת, אגיד לך גם אתה יכול. כי אם אומרים לך מישהו מספיק חכם, אתה אומר, אוקיי, אולי כרגע אני לא מספיק חכם, אבל אני יכול להיות מספיק חכם. זה לא החכם. תראה, בדרך כלל שאומרים, החכם, היחיד או זה, אתה כאילו חושב שיש רק אחד כזה. אבל אם אומרים לך מישהו מספיק חכם ויש לו מספיק שכל, אתה אומר, אוקיי, אין בעיה, זה כמו נגיד מי שיש לו מספיק כוח. בסדר, אני אתאמץ יותר, ואני מספיק כוח. זה כאילו לא מישהו ייחודי, אלא כולם יכולים להיות כאלה. אוקיי. הלאה. עכשיו, מה זה? אבל מה האינדיקציה לחכם? אני לא מבינה. כל אחד חושב שהוא חכם. תשובה, תשובה, תשובה. הכל תלוי לפי מה שאתה רוצה. אם הוגדר שחכם יודע לפתור X ואתה לא יודע לפתור X, אז אתה לא חכם. אם הוגדר שחכם זה מי שיודע ללכת ויודע ללכת, אבל מי אמר שהחכם הזה הוא חכם? ועל פי המדד שלו, זה חוכמה. תראי, אם... אני אסביר לך? לא. לא. אם כתוב ככה, הרעיון הוא שמישהו חכם, הוא יודע את הקשר. את יודעת את הקשר? לא, אז את לא מספיק חכמה. מי אמר שאם לדעת את הקשר, זה להיות חכמה או לא חכמה? נכון. רגע, נכון, נכון. הרעיון. מי אמר שהרעיון הוא נכון? רגע, אבל זה אפשר... נכון. אבל אם אתה לא יודע את הקשר, אז אתה בטוח לא מספיק חכם. תראה, זה רק עניין שתראו. אני אסביר לך משהו, אני צריך לקרוא פה את כל ההקשר. צריך לקרוא פה את כל ה... צריך לקרוא פה את כל ההקשר, אבל בכל מקרה, ביחס לטקסט הזה, המטרה היא להגיד לך, תקשיב, אם תהיה מספיק חכם, יש משהו מסוים שתדע אותו. עכשיו, מה פירוש המושג שמי שהוא מספיק חכם? למה לא כתוב שהחכם שיש לו שכל, הוא יודע את הקשר? מה זה, מה זה שמי שהוא? שמי שהוא, המשמעות של זה היא שאתה יכול להיות כזה. זאת אומרת שזה לא מישהו אחד, אלא מי שהוא. זאת אומרת, יכולים להיות כמה כאלה. רגע שאומרים לך שמי שהוא, אז מה שאתה מבין, שיכולים להיות כמה כאלה וגם אתה יכול להיות כזה. יש אפשרות שאתה תהיה. בדיוק. אתה מבין את המשמעות שמי שהוא? נגיד, מי שיש לו מספיק כסף יכול לקנות. מה אתה מבין, שיש רק מישהו אחד? אם נגיד לך, העשיר ביותר בעולם, אני לא יכול, רק אחד יכול. אפשר להגיד שכל מישהו. זה נכון, האמת היא אפשר כתוב שכל אחד. במידה ותוכל לראות את הקשר. חברים, בבקשה מכם, אחד, אחד. אני יודע שקשה לכם להתרכז רצוף הרבה זמן, אני יודע שהחיים קשים, אבל זה מה יש כרגע. קשה, קשה. אוקיי, עכשיו היא. שכל מישהו מספיק חכם. זה יותר מרחיב. לא, אבל שכל מישהו מספיק חכם זה יוצר דווקא מסר הפוך. אם אני אומר כל מישהו מספיק חכם, אתה אומר, רגע, מה, ואני לא נכנס בתוך כולם, כל זה ריבוי. השאלה, מה בדיוק מטרת המשפט? אבל אם אני אומר, כל מי ש... אתה בעצם יוצר, אתה יוצר מקיף יותר גדול, ואז אתה אומר, אוקיי, אולי אני לא מספיק חכם, אבל מה, אני גם לא נכנס בתוך הרובריקה של כל מי שהוא מספיק חכם? אז אתה בא להגיד, לא, לא, רק מי שהוא מספיק חכם, לא כל מי. המטרה פה היא לצמצם. מי שהוא מספיק חכם ויש לו מספיק שכל, זה כאילו לצמצם את זה. והמילה כל היא דווקא מרחיבה. אז יותר קל לך להכניס לך לרובריקה של כל, מאשר לרובריקה של... עכשיו, למה גם כתוב פה מישהו מספיק חכם ויש לו מספיק שכל? כי יש פה איזה רעיון מסוים שרוב ככל הסיכויים שאתה לא תבין אותו, לא תאמין לו. אז הוא אומר לך, תקשיב, אל תיקח את זה באופן אישי, כאילו, זאת אומרת, אל תתפלא על זה שאתה לא מבין את זה, כי אתה לא מספיק חכם ולא מספיק שכל. עכשיו הוא העלה נושא מעניין, הוא אמר, למה כתוב מישהו מספיק חכם ויש לו מספיק שכל, למה לא כתוב מישהו שיש לו מספיק שכל והוא מספיק חכם? נכון? כן. חכם
ושכל או שכל וחכם? מה ההבדל? חכם מכיל את השכל. חכם זה הגדרה. שכל זה מדיד יותר. חכם זה אותו סוג של הגדרה. אתה חכם? כן, אתה חכם? כן. יש לך שכל? שכל זה יותר מבחן התוצאה. חכם זה יותר הגדרה. אתה מוגדר כחכם, מבחן התוצאה לך מספיק שכל. עכשיו תראו. אם אתה אומר, נגיד, מי שיש לו מספיק שכל והוא חכם, אתה אומר, כן, אבל אם יש לו מספיק שכל, ברור שהוא חכם. אבל אם אתה אומר, מישהו חכם, אבל לא ברור שיש לו מספיק שכל, זאת אומרת, מה יותר הגיוני לומר שיש חכם שאין לו מספיק שכל, או שיש מישהו שיש לו מספיק שכל והוא לא חכם? שכל והוא לא חכם. מישהו שיש לו מספיק שכל והוא לא חכם? לא, הוא חכם, אבל לא מספיק שכל. יש הרבה אנשים שיש להם שכל, כאילו דוקטורטים וכל מיני דברים, ואתה רואה בן טיפש. לא, ההפך, הם לא חכמים. לא, מישהו שיש לו מספיק שכל והוא לא חכם? הם נשארים כחכמים. אבל הם לא בהכרח חכמים. אין להם שכל. יפה, אתם נחשבים בחכמים ואין להם שכל. אבל מישהו שיש לו שכל, איך הוא יכול לא להיות חכם? זאת אומרת, יותר הגיוני... מה זה הגדרה של חכם? זה... תגידי לי, מה אכפת לך עכשיו? בטח זה אכפת לי. אבל לא שמעת את השאלה. מה אכפת לך עכשיו מה הגדרה של חכם? האם נושא השיחה עכשיו הוא, מה הוא חכם? לא, כי על פי זה נמדד חכם או שכל או לא אוכל שכל. אוקיי, ביחס לטקסט הספציפי פה, האם אתה חכם או טיפש, זה נמדד לפי האם אתה יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות שיש בעולם. אם נגיד לדוגמה, את מסוגלת להסביר לבן אדם למה אם ככה, אז ככה, אבל כל דבר, אז את חכמה. אם לא, אז לא. טוב. תכף תהיה פה גם דוגמה. עכשיו שימו לב לעוד משהו מעניין. תראו עוד משהו מעניין. מי שהוא מספיק חכם ויש לו מספיק שכל. לא כתוב שיש לו מספיק שכל. מה ההבדל בין מי שהוא מספיק חכם ויש לו מספיק שכל לבין מי שהוא מספיק חכם שיש לו מספיק שכל? זה ברור שאם הוא מספיק חכם אז יש לו מספיק שכל, אבל אם אתה אומר שהוא גם מספיק חכם וגם יש לו מספיק שכל, אז מה ההבדל בין ש? מה ההבדל בין ש ל ו? מי שהוא מספיק חכם שיש לו מספיק שכל הוא, לבין מי שהוא מספיק חכם ויש לו מספיק שכל הוא. איזה משמעות יש למילה? מישהו מספיק חכם שיש לו מספיק שכל, לבין מישהו מספיק חכם ויש לו מספיק שכל. שיש לו עוד משהו. רגע. את יש לך הסבר? שאתה מפריד בין החכם לשכל, זאת אומרת, יש תוצאה שגם חוכמה וגם שכל. לא יכול להיות שהשכל יהיה מוכן בחוכמה. אני צריך שאתה תהיה גם חכם וגם שכל. ואם היה אומר מישהו מספיק חכם שיש לו מספיק שכל? כמו שתגיד, מישהו עשיר שיש לו מספיק כסף, זה כאילו זה ברור. אז בואי תקשיבי, שני משפטים. מקשיבה. בחורה, לא, תסתכלי, עזבי. אבל אני מתרכזת ככה. אוקיי, את בסמוש לב. תקשיבי. אם נגיד אומרים בחורה יפה שנראה טוב, או בחורה יפה ונראה טוב, מה ההבדל? בואי נלך על המשפט, מה ההבדל בין של לב? מה ההבדל? בחורה יפה, בחורה יפה, רגע, בוא, את נתת את ההסבר הנכון. מה ההבדל בין בחורה יפה שנראה טוב לבין בחורה יפה ונראה טוב? אם את אומרת בחורה יפה שנראה טוב, מה הפירוש של זה בחורה יפה, ומה הפירוש יפה שהיא נראה טוב? אבל אם יפה היא כבר נראה טוב. כי נראה טוב זה פירוש של יפה, בחורה יפה, ומה זה יפה? שהיא נראה טוב. אז בעצם, אם היא יפה היא בטוח נראה טוב. לא בהכרח יש את הקשר ביניהם, כאילו. לא, אם אתה אומר ש, אז אומר שבהכרח יש את הקשר ביניהם. אבל ההפך. אבל אם אתה אומר בחורה יפה ונראה טוב, זאת אומרת, יכול להיות שהיא יפה, וגם נראה טוב, כאילו זה שני דברים שונים. בעצם העלית את הרף עוד יותר. לא מספיק שתהיה יפה, המשפט הזה הוא לא כל כך הגיוני, בסדר. אני אומר, אבל בעיקרון נגיד פה, מישהו חכם ויש לו מספיק שכל, אתה כאילו אומר, זה שתי דרגות שונות, זה כאילו שתי, אתה צריך שתי קטגוריות. זה כאילו לקחת אחד ועשית ממנו שתיים. למה? נכון, למה? כדי להעלות את הרף. להעלות את הרף. אם אתה אומר מי שהוא מספיק חכם שיש לו מספיק שכל, קודם, אין בעיה, אין בעיה, יש לי מספיק שכל, אני מספיק חכם. לא. אתה מספיק חכם, כן. יש לך מספיק שכל, יש שניים שונים כאילו. גם אם אתה אומר, כן, אני מספיק חכם, רגע, אבל יש לך מספיק שכל? יש לך מספיק שכל, אתה מספיק חכם? זה כאילו מגדיל לך את הרף, זה כאילו מקשה, אומר עוד יותר, אתה צריך לקבל גם תעודה של זה וגם תעודה של זה.
גם סופרמן וגם ספיידרמן. לא מספיק רק להיות רק אחד מהם, צריך להיות שניהם. אתה מסבך את הבן אדם בעצם. לא מסבך, מעלה את הרף. כן, אבל אם הוא אומר חכם וזה, מצמצם את זה, הוא אומר חכם, עובר הלאה, הוא כאילו יבין יותר טוב, מה שאתה אומר. עוד פעם, עוד פעם. אם עכשיו אני הייתי בא וקורא, נכון? כן. לדוגמה, איפה אנחנו אומרים פה, הרעיון הוא שמישהו מספיק חכם ויש לו מספיק שכל, אני ישר אקמר, הרעיון הוא שמישהו חכם, הוא יודע את הקשר שבין כל שני הרעיונות בעולם. אבל אז... או שכל. מה אתה בא לומר בזה עכשיו? הייתי אומר, את כל המילה הזאת הייתי אומר חכם. ואז מה היה קורה? לא הוא יודע את הקשר שבין כל שני רעיונות בעולם. אבל הנה, אבל זה אמרה לך, אבל זה לא בהכרח נכון. כי מה? האם כל חכם יודע את כל הקשר שבין כל שני רעיונות שבעולם? לא. לא. אבל מה האמת? שלא כל חכם יודע את הקשר שבין כל שני רעיונות שבעולם. תכף אתה תקרא פה בפסקה הבאה, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. אתה רושם, לא כל חכם יכול לדעת. לא כולם יודעים. למה לדעתך להסביר חכם? למה לי לכתוב שלא כולם יודעים? כתבתי שרק מי שיודע. אתה תשמע, מי שיודע. מי שיודע, יודע. מי שלא יודע, לא יודע. זה סיכוי. לא, אבל המטרה היא, אוקיי, ומה החיסרון אם הייתי כותב ככה? לא, אני אגיד לך למה אני אומר את זה, כי אני, כשהטקסט קטן, אני יכול להביא יותר מהר משהו שהטקסט פתאום מתחיל להסתבר. אבל זה לא נכון, הנה, מה הוא עכשיו עושה? שימו למה הוא עשה? אני כאילו מצמצם אותו כדי להבין. לא מרחיב אותו כדי להבין. מה הוא עשה עכשיו? הוא עכשיו הפך את המחויב לאפשרי. אמרתי לה, לא מחויב לכתוב ככה. הרי מה בסך הכל רצית להגיד? שחכם מבין, אז תכתוב לי שחכם מבין. מה אתה מורדב לי שמישהו מספיק חכם והוא מספיק שכת? תקצר. אין מחלה, יש פה מסר ספציפי. אז הייתי מסכם באוניברסיטה, אני לא יודע מושבים לי כל כך, אני מתחיל קצר. ולכן, מה אתה עושה בחיים? משהו אחר שלא קשור לאוניברסיטה, כי קיצרת את האוניברסיטה. יכול להיות שאם באוניברסיטה כל מילה שהיו אומרים לך, היית מפתח, למה אמרו את זה, למה אמרו את זה, למה אמרו את זה, יכול להיות שם היית דוקטור. טוב, הבנתם ש... ויש לו מספיק שכל, פירושו עוד אחד. שיש לו מספיק שכל, זה אותו אחד. הלאה. מישהו מספיק רם ויש לו מספיק שכל, הוא יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות בעולם. יש קשר. נכון, שימו לב, לא כתוב הוא יודע איזה קשר יש, הוא יודע את הקשר שיש. כאשר כתוב לך את הקשר שיש, המסר הסמוי הוא, תקשיב, יש קשר, השאלה או שאתה יודע אותו או שאתה לא יודע אותו. אני הבנתי פה הקשר. יש משהו שהוא הקשר. נכון, ויש אפילו את הקשר. שזה יותר הקשר. האולטימטיבי, הקשר. בין כולם. הלאה, כי כל הדברים שבעולם... מי המשיך? איפה? כי כל הדברים שיש בעולם תלויים אחד בשני. אוקיי, בוא נתמקד פה. כל הדברים שיש בעולם תלויים אחד בשני. לא כתוב כל הדברים תלויים אחד בשני. מה זה כל הדברים שיש בעולם? מה ההבדל בין כל הדברים לבין כל הדברים שיש בעולם? מה ההבדל? בוא נחזור אפילו למשפט הקודם. הוא יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות בעולם. לא כתוב בין כל שני רעיונות. מה זה כל שני רעיונות בעולם? אני חוזר שנייה אחרי למשפט הקדם. הוא יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות בעולם. מה ההבדל בין שני... כן, יפה. אמרת תשובה נכונה. לפעמים יוצאים דברים נכונים. אל תזלזל לי בעצמך. תסתכלו, כי אם היה אומר, הוא יודע את הקשר שיש בין כל שני רעיונות, אתה אומר, אוקיי, בין כל שני רעיונות מהסביבה הקרובה. אבל לא כל שני רעיונות שיש בעולם, יש ביניהם קשר. לא, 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 כל שני רעיונות בעולם, זה, יש ביניהם קשר. כי כל הדברים תלויים אחד בשני, לא כתוב את זה, כי כל הדברים שיש בעולם, אותו דבר, אותו משמעות, זה אגיד לך, לא כל הדברים, לא רק כל הדברים תלויים אחד בשני, אלא כל הדברים שיש בעולם. מה יותר גדול, כל הדברים, או כל הדברים שיש בעולם? כל הדברים. אני תמתי לב שאתה חוזר על עצמך הרבה פעמים. תמתין. תסתכל עליי. תמתין. מסודר. הלאה, מה את אומרת? כל הדברים זה יותר גדול מבעולם, כי בעולם אתה מצמצם את זה למסגרת. תראי, מה האמת? אם נגיד היה כתוב כל הדברים שיש במציאות של האדם. וואלה, צמצמת, היית אומר כל הדברים וזהו. אבל כל הדברים שיש בעולם, בעולם זה כאילו מקיף גדול, זה מקיף המקסימלי, כל הדברים שיש בעולם.
אם אתה אומר כל הדברים, בעיקרון את צודקת, אם אתה אומר כל הדברים שיש בהקטנת, תסתכלו, תסתכלו על משהו מעניין. אם אתה אומר כל הדברים שיש ב, יש ככה, יש כל הדברים. יש כל הדברים שיש ב. אוטומטית, אם אומרים לך כל הדברים, או כל הדברים שיש ב, מה יותר קטן? ב. כל הדברים שיש ב. אבל מצד שני, פה כל הדברים שיש בעולם זה הגדיל. אני חושב את עצמך מה זה עולם. העולם בראש שלי, או העולם זה כנור הארץ, כאילו... יפה, יפה, יפה. רגע, שנייה. לא, שנייה, לא, אבל בעיקרון שאומר לך כל הדברים שיש בעולם. כל מה שקיים, כל מה שישנו. עכשיו תסתכלו על משהו מעניין, תראו משהו מעניין. אם לוקחים את המילים כל הדברים, יש לזה משמעות אחת. אם לוקחים כל הדברים שיש במשהו, זה מקטין. ופה כל הדברים שיש בעולם זה מגדיל. עכשיו, מה ההיגיון להשתמש ב... כל הדברים שיש ב ולהגדיל, או לא? כי לכאורה, לכאורה יש פה בעיה. כי עצם יש אומר, כל הדברים שיש ב זה מקטין, בעולם זה מגדיל. אז מה עדיף יותר? להגיד כל הדברים שיש בעולם? כי זה כאילו אתה מעביר פה שני מסרים סותרים. בצד אחד הוא אומר, כל הדברים שיש ב, תראו, כל הדברים זה מקיף. שיש ב זה מקטין, שיש בעולם זה מגדיל. המוח של השומע, שומע כל הדברים, חשב כל הדברים, אז אמרת לו, לא, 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 זה לא כל הדברים, זה כל הדברים שיש ב בעולם. כאילו, המוח של הבן אדם, כשהוא שמע שיש ב זה הקטין לו, כשהוא שמע בעולם זה הגדיל. אוקיי. עכשיו, עכשיו מה השאלה? כי הבן מתייחס לעולם. אבל אתה גם יכול להגיד כל הדברים, אז זה בכלל כאילו... עכשיו, רגע, חברים, עכשיו השאלה הנשאלת היא כזאת. מאחר שבתוך המילים, שיש בעולם, יש בזה שני מסרים סותרים. כי מצד אחד אתה אומר, כל הדברים שיש במשהו, אז הקטנת. מצד שני אתה אומר, כל הדברים שיש בעולם, הגדלת. אז איך אפשר לדעת אם כדאי להקטין, או... אז לכאורה, אולי עדיף, מהיבט מסוים היה כדאי להשתמש במילים האלה. כל הדברים שיש בעולם, הגדלת את המשמעות. מצד שני, אבל גם כשאמרת שיש ב, הקטנת את המשמעות. אז איך כדאי לדעת אם עדיף להשתמש או לא עדיף להשתמש? אבל זה הרבה יותר מוגדר מכל הדברים. לא, נניח שאתה רוצה להגדיל, נניח שאתה רוצה להגדיל את המשמעות. איתנו? נניח שאתה רוצה להגדיל את המשמעות. האם כשאתה אומר שיש בעולם, האם אתה רק הגדלת? לא, אתה גם הקטנת, כי אמרת שיש ב. אז איך אפשר לדעת אם כדאי להשתמש בזה או לא? נניח שאתה רוצה להגדיל. זה לא מספיק. אם לא מספיק בכל. למה? כל הדברים שיש, כי כל הדברים. איך אתה יודע אם להוסיף את שיש ב? לדוגמה, נגיד, מישהו אומר לו, כל הדברים שקרו לך בחיים. אתה יכול להגיד, רגע, שקרו לך בחיים זה קטין או יגדיל. איך אתה יכול לדעת אם להוסיף או לא להוסיף? מה האינטרס שלך? מה אתה רוצה שהוא יבין? לא, אני רוצה שיבין שזה כמה שיותר גדול. בהנחה שאני רוצה שיבין שזה כמה שיותר גדול, האם עדיף להוסיף את זה או לא להוסיף את זה? אז תקשיבו רגע אחד, הכל תלוי... למה לא עושים? כמה שיותר מקיף. אבל מצד שני זה גם מקטין, כי אמרת שיש במשהו, זה גם מקטין. תשובה. הכל תלוי במה אתה חושב שהשומע יבין כשהוא ישמע את המילים כל הדברים. אם כשהוא ישמע את המילים כל הדברים, אתה מניח שהוא יחשוב על כל הדברים, אל תוסיף כלום. כל הדברים, מספיק. אל תוסיף שיש במשהו, כי אז הוא אומר, רגע, רגע, אולי זה לא כל הדברים, אולי זה רק כל הדברים שיש בעולם ולא במשהו אחר. אבל אם אתה מניח שכשהוא ישמע כל הדברים הוא מראש יחשוב בקטן, אז אתה מגדיל לו את זה שיש בעולם. הכל תלוי מה השומע הבין שהוא שמע את המילים כל הדברים. אם כשהשומע שמע את המילים כי כל הדברים, ואתה אומר אוקיי, אינטואיטיבית הוא הבין כל הדברים הקיימים, אז אל תגיד לו כל הדברים שיש ב. אל תגדיר, כי עכשיו אתה מתחיל לסבך אותו, כל הדברים שיש בעולם, אבל באיזה עולם, מי עולם, בעולם הזה, בעולם הבא, ביקום או בעולם או בקוסמוס או לפני או אחרי. אלא מה, שרוב האנשים שיקראו את המשפט הזה, מה הם הבינו? כל הדברים תלויים אחד בשני, הם לא אוטומטית יחשבו על כל הדברים שיש בעולם. אז אתה אומר, לא, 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 זה לא כל הדברים, זה כל הדברים שיש בעולם. עכשיו, מה החיסרון בטקסט הזה? קודם כל הבנו? אתה הבנת? מה הבנת אתה? שאם... מתי להוסיף את זה, מתי לא? אם, במידה ואני, כשאני... שאם כשאני אומר את ה... אם ניקח את המשפט, כי כל הדברים, אם אני חושב שהשומע יבין את כל הדברים, שזה באמת כל הדברים, אז אין לי צורך להוסיף, להגדיל לו.
לא להכניס את זה לבם, ואז להגדיל את זה. אז הוא מתחיל להסתבך על ההגדרה, בדיוק. לא צריך להסתבך. אבל במידה, אני חושב ש... שאני אומר לו, כי כל הדברים, הוא יכול לחשוב רק על הדברים שלו, לא על דברים אחרים. רק על הדברים שהוא כבר מבין אותם. שהוא כבר מבין, אז אני רוצה להגדיל לו, אז זה טוב יהיה להגדיל לו. יפה, עכשיו, מה החיסרון בטקסט הזה? איזה חיסרון יש בטקסט הזה? חיסרון בטקסט הזה? חיסרון. שכתוב כל הדברים שיש בעולם. היה יותר הגיוני לומר כל הדברים הקיימים בעולם. לא בהכרח שמה שאומר זה נכון, אבל תסתכלו, אם הוא כתוב כל הדברים הקיימים בעולם, אז זה חוסך לך, למרות מהיבט מסוים, נכון, שנייה, מהיבט מסוים, אתה לא אומר לו שיש ב... אז לא נתת לו תחושה של צמצום. זאת אומרת, כל הדברים שנמצאים ב, צמצמת. זה גם דברים שאתה לא מכיר. זה גם דברים שאתה לא מכיר. דברים שיש בעולם. רגע, אחד. רגע, אחד. כל הדברים, וזה מחליף דקות. כי רוב האנשים שיקראו את המשפט הספציפי הזה, אם אתה תבין את ההקשר של מה שכתוב פה, רוב האנשים יגידו, אין מצב, לא יכול להיות שזה כל הדברים. כנראה שהוא התכוון לחלק מהדברים. הוא רק הגזים, אמרת כל. אמרתי לו, לא, זה לא בטעות דחפתי את המילה כל. לגבי אנשים, מה הוא יבין ומה הוא יבין. אתה הולך לפי צורה לוגית מסוימת, ולפי מה... תקשיב. הטקסט אומר. תקשיב. אם תקרא את הטקסט, תראה מה מדובר פה. אני אומר לך שרוב האנשים שיקראו כל הדברים תלויים אחד בשני, מאחר שהם לא יבינו את זה, אז הם יגידו, כנראה שהוא התכוון שהרבה דברים תלויים אחד בשני. הוא רק הגזים ואמר כל. אז למען הסר ספק, כדי שיהיה ברור שהמילה כל לא נכנסה לפה בטעות, אז אמרו לו כל הדברים שיש בעולם. כאילו זה לא תגיד בטעות דחפו את המילה כל, זה בכוונה, ואפילו מקצין לך שגם הדברים שאתה חושב שלא קשורים, גם הם קשורים. בסדר? כי אתה תקרא את הטקסט, תראה שלא, שהמשפט הזה הוא לא כל כך הגיוני בשכל של הבן אדם הרגיל. אבל זהו, כל הדברים הקיימים בעולם, מה החיסרון והיתרון של המשפט? אומר, הדברים הקיימים, אולי יש דברים לא קיימים. אבל מצד שני, שיש ב... החיסרון של הניסוח שיש ב... לדברים שאתה מכיר. מה זאת אומרת? שיש ב... בעולם ושיש... רגע, די רק עשה את המשפט, מבחינתי, שיש ב... אסוציאטיבית, דברים שיש ב... צמצמת. נכון. כאילו, זאת אומרת, הדברים הקיימים בעולם, זה אולי גם דברים שהם... כאילו, דברים שאתה לא מכיר, זה יותר מקיף, זה יותר רחב. נכון, והיא מוסיפה עוד דבר. היא אומרת, הדברים שיש בעולם, אתה חושב על הדברים שאתה מכיר, הדברים הקיימים זה כאילו הכל קיים, או משהו כזה. בהיבט מסוים, גם מה שהיא אמרה זה נכון. טוב, סיכום, בסיכומו של דבר, בואו נקרא לכם רק את סוף המשפט הזה. כל הדברים שקיימים בעולם תלויים אחד בשני, וכל פעולה שאדם עושה, וכל מחשבה שאדם חושב, וכל רעיון שהאדם מזדהה איתו, זה בעצם גורם בצורה עקיפה גם לכל דבר אחר שיכול לקרות. וזה בעצם אומר על האדם כל דבר שיכול להאמר. זה לא הבנתי את המשפט האחרון. אז תכף תראה, לדוגמה, לדוגמה. עכשיו לא ננתח את הטקסט, בוא רק נבין מה כתוב פה, לדוגמה. אם תצליח במבחן, זה אומר שאתה חכם. את זה כולם יודעים. אבל מי שהוא עוד יותר חכם, הוא יכול לשכנע אותך. שאם תצליח במבחן, זה אומר שאתה טיפש. או לדוגמה, אם תהיה עשיר, תוכל לקנות הרבה יותר דברים. ומי שיש לו עוד יותר שכל יודע ויכול לשכנע אותך, שאם תהיה עשיר, תוכל לקנות הרבה פחות דברים. איך בדיוק? זה כבר עניין שביארת את המקומות אחרים. עוד פעם, כל אחד מבין שאם יש לך כסף, אתה יכול לקנות דברים. אבל אם אתה מספיק חכם, אתה יודע למה אם יש לך כסף, אתה יכול לקנות פחות דברים. למה? איך זה יכול להיות? למה? תחשוב. אני אסביר לך את השכל של הדבר, אני אתן לך סתם דוגמה. בכל דברים שעולים רק מעל סכום מסוים. לא. למה אם יש לך כסף אתה פחות יכול לקנות דברים? אתה רוצה לשמור על הכסף. אם יש לך כסף, אתה פחות יכול ליהנות מדברים לא מוגדרים. דברים זולים. לא מוגדרים. אם תהיה עשיר, תוכל לקנות הרבה יותר דברים. אוקיי, אבל מצד שני, אתה תוכל ליהנות פחות מדברים. ואז במילה יש פחות דברים שיכולים להביא לך תועלת. למה נותן שלך? כי בדרך כלל, עוד פעם, שום דבר פה לא מחויב, כי יש גם הפך. כי אם תגיד פחות, גם יש יותר. מהיבט מסוים, ככל שאתה יותר עשיר, ככה גם רמת הציפיות שלך עולה וכו' וכו'. ואז אתה גם פחות יכול ליהנות מלחם ממים. אז זאת אומרת שכאילו נהיית עשיר, ואז דפקת על עצמך את החיים. כי עכשיו יש הרבה דברים שאתה לא יכול ליהנות מהם. האם זה מחויב? לא, אבל מה שנחמד שזה גם אפשרי.